ברכות ט שין למד בית תנו רבנן, כשנכנסו חבותינו לכרם ביבנה, היו שם רבי יהודה ורבי יוסי ורבי נחמיה ורבי אלעזר בנו של רבי יהודה הגלילי, רבי יוסי הגלילי, נקודה. אם כן, זה החורבן, פליטת התורה בישיבת כרם ביבנה. ישבו גדולי הדור וטיכסו עצה איך ילמדו תורה מכאן ולהבא. נסכם כל מה שהיה ולתת הדרכות לעתיד על לימוד תורה. אחריות עצומה, סוגיה ארוכה, מפסקה שין לבית עד שין שין נון בערך. יש עוד גם הלאה, עוד הרבה הרבה הדרכות עד שינון זין למד מם נון, 25 סעיפים הדרכות ללימוד תורה בכלל ובמיוחד בזמן הגלות. השאלה הראשונה היא, איזה מין שם זה לישיבה? כרם ביבנה. יבנה. ישיבת יבנה. ראיתם פעם ישיבה, כרם? הרי זה לא כרם. אז למה אתה קורא לזה כרם? זה מה שעומד להסביר עכשיו. מה דומה ישיבה לכרם? ההלכות יהיו נחתכות בשני אופנים. יש מחלוקות בהלכה, יש שתי שיטות איך לפסוק. או מצד הניתוח הפשוט שלהם בראיות נבנות על פי מידות התורה, או סברות שכליות פשוטות, מכוון לשופט שאמרה תורה לשמוע בקולו פרשת כי יבלה ממך דבר למשפט. אם כן, יש שני אופנים בפסיקת הלכה. או סברות שכליות פשוטות, היגיון כלל אנושי, דרך ארץ קדמה לתורה, דרך הכוונה בינה טבעית, מוסר טבעי, בינה טבעית. ויש מיוחד בתורה מידות שהתורה נדרשת בהן. י' ג' מידות שאומרים בבוקר, ועוד למד ב' מידות, ועוד הרבה מידות. שהתורה כתובה בצורה מיוחדת. כל היה יוצא מינה. כל היה בכלל ויצא מן הכלל, עולה מעצמאותו, עולה מעצמאותו, כל היוצא מן הכלל, עולה מעצמאותו, שיח יחזירנו, כל פירוש. ניתוח הפשוט שלהם בראיות או סברות צריך להיות פשוטות. לעולם זה צריך להיות פשוט. עמוק אבל פשוט. זה נכון שלפעמים כשלומדים גמרא, אומרים
סברות מסובכות. פה הוא מעדיף פשוט. זה שיטת הרב קוק בלימוד גמרא. שיטת מרכז הרב, שיטת הישיבה הזאת. שיטת הרב קוק כמו הנציב, הנציב כמו רבותיו, כמו הגאון מווילנה. פשוט. זה חייב להיות פשוט. לא יותר מדי מפולפל. אז יש ניתוח פשוט. בראיות נבנות על פי מידות התורה. מידות מיוחדות, או סברות שכליות פשוטות, מכוון לשופט. שאמרה התורה לשמוע בקולו בפרשת כיפה לממך דבר המשפט, והלכת אל השופט אשר בימים ההם. הוא שופט, שופט בשכל ובדעת וביושב. הבנו. יש דבר שלישי. עוד דרך שלישית. עוד יש יתרון. שלישי, לגיבורי כוח. ותלמידי חכמים גדולים מאוד, עומדים בסוד. עיקריתו. הם יודעים את הסוד. הם יודעים טעמי המצוות. לא כל אחד יודע המצוות. אשר אמנם, שלפעמים יגיעו הדברים לחתוך הלכות של התורה, על פי שורשי ידיעות כלליות מעומק טעמי תורה. לפעמים יקים הלכה על פי טעמי תורה. איך הוא אומר? לפעמים. לא תמיד, לפעמים. דוגמה, זה מחלוקת. דרשינן תמה דקרא או לא דרשינן תמה דקרא? ללמוד תמה דקרא, ודאי שלומדים. לומדים מהבוקר עד הערב להבין את טעמי המצוות. אבל האם דרשינן פוסקים על פי טעמי מצוות? מחלוקת הנעים. אפשר יהיה למצוא כל השיטות באנציקלופדיה התלמודית ערך דרשינן תמה דקרא. רבי שמעון אוחאי אומר דרשינן תמה דקרא, שזה מתאים לשיטת רבי שמעון אוחאי, שהטעם העמוק והקרא הם דבר אחד. דוגמה, לא תחבול בגד הלבנה. אתה מלווה כסף למישהו, מותר לך לקחת משקול, אחרת הוא לא יחזור את הכסף. עכשיו, האלמנה הזאת, יש לה, היא ממשכנת את הבגד. לא, אל תיגר בגד של אלמנה. למה? כי היא ענייה, היא לוקחת הלוואה. בערב היא באה, מביאה את המעיל שלה. בבוקר לוקחת את המעיל, מביאה את השמיכה. בערב מביאה את המעיל, לוקחת את השמיכה. יוצא שהיא מגיעה פעמיים ביום. פעם בבוקר, פעם בערב. זה משי. משי לה שם רע בשכנותיה. השכנות אומרות, היא מסתובבת שם. שמרה. ולכן, אל תחבול בגד הלבנה. אז מה אני אעשה? תחבול כיסא, תחבול שולחן, אבל לא בגד. אמר רבי שמעון בר יוחאי, זה אלמנה ענייה. אבל אם זו אלמנה עשירה, אז למה היא לוקחת הלוואה? היא צריכה. יש לה כמה בגדים, יש לה כמה בגדי יום, כמה מעילים. וכמה סליחו. אתה יכול לחבול בגד אלמנה אם היא עשיר. בתורה לא כתוב עשירה לא עשיר. אלא דרשינן תמה דקרא. כמובן, כדי לדרוש תמה דקרא, צריך להיות בטוח שזה התמה דקרא. ולהיות בטוח שזה התמה דקרא היחיד. כי אולי יש תמה אחר וזה ישנה. אכן זה רק גיבורי כוח. תלמידי חכמים גדולים דורשים תמה דקרא.
ודאי. אסור להדליק יש בשבת. למה? כי זה קשה. צריך לשפשף אבנים. אבל עכשיו שאתה עושה עם גפרור קליק, אז מותר. ככה אומרים רפורמים וכן הלאה. קונסרבטיבים מתירים להדליק חשמל. זה לא אש. אבל איך אתה יודע מה זה אש? איך אתה יודע למה התורה אסרה אש? מי אומר לך שזה בגלל שזה קשה להדליק אש? זה גם שטויות, זה לא קשה להדליק אש. בתנועת הצופים, בגיל 6 הייתי בתנועת הצופים, למדנו להדליק אש עם שתי אבנים. תוך 3 שניות. עושים אופ, ניצוץ קופץ על נאורת. נאורת זה בד. כשיש ניצוץ הוא נדלק, אופ, נדלק. הם לא היו בתנועת הצופים. היו רק בבני עקיבא. בגיל 10 הייתי בבני עקיבא, אבל בגיל 6 אין בני עקיבא. אז מה אני אעשה 4 שנים אשתעמם? או אבלבל במוח לאחרים. אז בקיצור, זה לא נכון. אבל גם אם זה היה נכון, איך אתה יודע שזה הטעם? מותר ללכת בכיס עם, לא יודע, סיכת קליק-קלק? לא. וזה עבודה קשה? לא. אז אתה רואה שזה לא מלאכות שבת, הגדר שזה קשה ומעייף. באמת. מותר לכתוב שלום. מה זה מעייף? אז אתה, איך אתה בטוח שזה אתה מה נקרא? אבל גיבורי כוח. רבי שמעון בר חי, הוא יודע. אז זו שיטה שלישית. כי צריך להיות תלמיד חכם גדול. גיבורי כוח רוחני, לא גיבורי כוח שרירים. אם כן, על פי שורשי ידיעות כלליות מעומק טעמי תורה, אשר אמנם נסתמו לנו דרכיהם בפרט למעשה. אבל אנחנו לא יודעים עומק טעמי תורה. אנחנו לא יודעים עומק טעמי תורה בלימוד. זה בדיוק מקרה, דיברנו על זה אתמול בצהריים. פירושים כאלה, כאלה, כאלה. אבל למעשה, ודאי שאנחנו לא יודעים. פרדי, בפרט למעשה. אבל גלויים היו לרבותינו אלה. כי הם היו גיבורי כוח, הכוונה. תלמידי חמידון, גיבורי כוח עושה דברו. זה פסוק. המלאכים נקראים גיבורי כוח. לעשות דברו, לשמוע כל דברו. אז הם כמו מלאכים. אלה דברים עשיתים. כבר גיליתם לרבי עקיבא וחבריו. אומרים חז"ל, רבי עקיבא וחבריו, הם יודעים את הסוד של הדברים אשר עשית. טוב, אנחנו מבינים שיש 3 שיטות. שכל כלל אנושי, שכל של תורה, סודות. אבל סודות זה מיוחד. זה לפעמים זה יוצא דופן. למעשה יש 2. סברות כלליות, סברות של תורה, כן. עוד פעם? עניתי. טוב, אם כן, על כן, נמשלה ישיבתם לכרם. עכשיו הוא מתחיל להסביר למה הישיבה נקראת כרם. שיש בו 2 מיני שימושים בפריו. מה אתה עושה עם הענבים שבכרם? אפשר לעשות 2 דברים. דבר ראשון, אכילת ענבים הפשוטה. טעים מאוד, נכון, ענבים בריא. כי תבוא בכרם רעך ואכלת ענבים כנפשך. זה נאמר על פועל, נכון? פועל מותר לאכול ענבים, אבל מפה אתה רואה שכרם זה לא רק לעשות יין, זה גם לעשות ענבים. זה טעים מאוד, ענבים. ועוד שימוש יותר נעלה, מעילוי
על ידי, יש עילוי על ידי יין הנעשה מענבים ומתוך יותר. לעשות יין צריך מומחיות, לא כל אחד יודע לעשות יין. יכול לרכב ולא טעים וחמוץ ומתוק מדי וזה מדי, זה מומחיות לעשות יין. היה למלך, היה לו טעם, אדם מיוחד שזה תפקידו לטעום את היין. זה יין. סיפרתי השבוע, כן, תחרות יין בארצות הברית, לא יודעים איפה זה בא, וזכה יין יין שבשומרון, וזה מאוד יצבן אותם, כי זה שטחים כבושים, ונכון, ודאי צריך לרבוש את היין. הקיצור, יין זה צריך מומחיות, ושמים בחביות, ומשאירים הרבה זמן, חודשים, שנים, ולא כל החביות, סופח את המן החבית גם, לעשות יין. זה מקצוע גדול מאוד, ולכן גם היין זכה לברכה מיוחדת. לא בורא פרי העץ, אם אתה שותה מיץ תפוזים, אם ניכר שזה תפוזים, יש חתיכות, בורא פרי העץ. אם לא ניכר, נוזלי, שהכל מדברו. אבל היין בורא פרי אגף בגלל חשיבותו, ויין ישמח לב הבנוש, וטובים דודיך מיין, משמח את הנפש, לא להיות שיכורים כמובן, טיפה קידוש, הבדלה, זימון, ברית מילה, פדיון הבן, חתונה, בסדר, מיוחד יין. אז עכשיו, אם כן, הצעד הראשון נערך נגד הדרישה הפשוטה שבתורה. מה זה דרישה פשוטה? שתי דרישות פשוטות. יש דרישה פשוטה על ידי שכל אנושי פשוט, כתוב למעלה. סברות צריך להיות פשוטות. ויש דרישה פשוטה על ידי מידות שהתורה נדרשת בהן. איך הוא אומר? ניתוח פשוט על פי מידות התורה, סברות צריך להיות פשוטות. ויש לא פשוט. זה עמוק, זה טעמי מצוות, זה בכלל לא פשוט, זה גיבורי כוח, זה רבי עקיבא וחבריו, זה עומק הסודות. אנחנו לא פוסקים על פי עומק הסודות. תשובה תחת המסופר, אסור לערבב נגלה ונסתר. נסתר הכוונה, לימוד אמונה וכו'. לא פוסקים הלכה על פי ענייני אמונה. גם זה יש אנשים פוסקים הלכה על פי ענייני אמונה בימינו. ודאי שלא. פוסקים הלכה על פי הלכה. ודיברתי על זה כך. האם הרב קוק פסק דברים בגלל שהוא היה מלא אהבת ישראל או אהבת עם ישראל, ארץ ישראל? לא, זה לא. צריך כל דבר להביא הוכחות, מגמרות וכו'. ודאי שהוא אהב את עם ישראל. אבל אתה לא. אבל יש דברים שהחמיר מאוד. עליו אהבת ישראל. לא, הוא הקל בכל כי הוא אוהב את עם ישראל. מה זה קשר? זה קשר? לא, זה לא קשר. אבל זה יהודי מאוד נחמד. טוב, זה קשר. ככה אי אפשר לפסוק הלכה. ככה פוסקים הרפורמים, קונסרבטיבים, או כל מיני ליברליים, מערבבים סברות. אבל גיבורי כוח עשו את זה, בסדר. רבי שמעון בר יוחאי עשה את זה, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. זה, אז יש. הצד הראשון נערך נגד הדרישה הפשוטה שבתורה. סברות של תורה, וסברות פשוטות. זה ידע. כמו שיש הרבה בגמרא. הצד השני נגד הדרישה העמוקה והנסתרת מעיני אנשים שלא הגיעו למידה זו, כמון שלא הגענו לדרגת רבי עקיבא.
יש כזה סיפור על הבעל שם טוב, שהביאו לו בשר. שאלו, זה כשר או לא? נסתכל, אמר, לא. למה? אני רואה רוח התמועה. אז אמרו ביקורת על זה, ככה לא פוסקים. זה בטוח שהוא ראה רוח התמועה, אבל לא פוסקים על פי נסתר. שהוא רואה רוח התמועה, צריך הוכחות? כן, לא, כן, לא. רב שמעון חי, כן, נכון? אבל לא, לא, לא אנחנו. זה נגד ערך הכהן הנזכר גם הוא בפרשת שופטים לשמוע את דבריו. כלומר, כתוב, כי ייפלא לך דבר המשפט, ועלית אל הכהן השופט, שופט שיהיה בימים האלה. למה כתוב כהן ושופט? זה תלוי. ודאי, הכהן הוא גם צריך להיות שופט. הוא לא יכול להיות כהן המוות. אז למה כתוב כהן שופט? אל השופט, אל הכהן שופטים ואל הכהנים? שכתוב אל השופטים. זה מוסבר באיגרות של הרב קוק, הרב יצחק אייזיק הלוי. השופט הוא פוסק על פי סברות פשוטות. פשוטות הכוונה, לא עצלניות. אלא סברות הגיוניות, מובנות, לכל אדם. נכון, הגמרא זה מסובך, אני לא יכול להנציג גמרא. אבל מסבירים לי פעם פעמיים שלוש, אני מבין. אז זה השופט. והכהן יש לו עוד מעלה. איזה מעלה יש לו? יש לו רוח הקודש, הכהן. כל כהן, לא כל כהן, אבל כהנים החשובים, הם יושבים בסנהדרין, יש להם רוח הקודש. ויודעים טעמי המצוות. כי בסוף בגנבים מלאכים, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו. כי מלאך השם צבאות, הכהן הוא אמור להיות מלאך השם צבאות. לכן יש כהנים באומה. אני פוגש מלאך השם צבאות, הוא לא צריך לדבר אפילו. אני מתקדש, אני מתרומם. אני בא לבית המקדש, אני רואה אותו, אני נהפך לאדם אחר. והבית הכהן לא נמצא כל השנה בית המקדש. פעמיים שבוע ועוד בחגים, שבוע נגיד שלוש שבועות. אבל הוא מסתובב, הוא מגיע לפה, לעיר שלנו. אני רואה אותו, גמר. אני עושה תשובה, אני נעשה צדיק, וכולו. פעם אמר, הרב יששכר זלמן מלצר, לרב, הרב ילבין, לצערנו, אין לנו זמן ללמוד ספרי מוסר. זה חיסרון. אז אתה יודע מה נעשה? נלך לבית של הרב קוק, נסתכל בחור המנול על הרב קוק, וזה כמו ללמוד מוסר. אתה רואה אותו? לא למד מוסר. חייל הולך לסבא, ואני נותן לו תמונה של הרב קוק, תמונה של הרב צודה, יש לך נפילת יראת שמיים, תסתכל על התמונה, מיד אתה קדוש, וטהור. בוכו לבוכו. אז הכהנים מסתובבים, אני פוגש אותם, הם גם שואלים שאלות, ודרך העניין. אבל כמובן, כדי לפסוק הלכה, צריך גם שיהיה שופט. אז יש שופט שהוא לא כהן, יש שופט שהוא כהן ויש לו מעלת רוח הקודש. ורוח הקודש עוזר לו לפסיקה הלכתית. יכול להיות שהוא רואה רוח הטומאה. אז הוא יודע שזה טמא. עכשיו הוא מביא הוכחות. הוא יודע לאן לחפש הוכחות. הוכחות שכן, הוכחות שלא. עכשיו הוא רואה רוח הטומאה. הוכחות שזה לא קשה. אז יוצא, אז זה מיוחד, זה דומה ליין, שהוא פנימי. טובים דודיך מיין, בשיר השירי. זה אהבת השם, זה דבר פנימי, עמוק, כמו יין, חודר. עכשיו,
והמתייחדים. רק בעסק הדברים המיוסדים בעומק סתרי תורה, קראום החכמים, חכמי הזוהר, בשם מחצדי חקלא. מחצדי חקלא, קוצרי השדה. קוצרי השדה זה עבודה קשה. צריך לקצור, צריך לאמר, צריך לדוש, צריך, לא יודע מה, לברור, לטחון, לעשות קמח, ולאפות, עד שאתה מוצא קוצר חיטה ויש לך לחם. זה מומחיות גדולה מאוד. שיהיה לחם, יחם טוב ויחם טעים, ולא רקוב ולא ולא ולא. אבל אם יש תפוח, קוטף אוכל. זה קל. אז הלימוד הפשוט הוא דומה למי שלוקח שירות. הלימוד העמוק, פנימי, סודות התורה, הם נקראים בספר הזוהר מחצדי חקלא, קוצרי השדה. לעומת בעלי הכרם, שבהם שתי אכילות עומדות לכך כדרכם. שתי אכילות, כמו שאמרנו, סברות פשוטות כאלה, סברות פשוטות כאלה, פשוט, כדרכם, כדרכו. הולך לכרם, אוכל כתב את הענבים. ובאת לכרם זה רעך, ובאת לכרם רעך, כי תבוא בכרם רעך, ואכל את הענבים, כנפשך. לא כתוב כי תבוא לשדה חיטה של רעך וכתבת חיטה. לא. אבל מה עם רות? טוב, היצבות לה שיבולים, הכין. אז זה כדרכם, כדרכם, פשוט, בלי עבודה. בהנאה של השדה, לעומת, אצל מחצדי חקלא, לעומת בעלי הכרם, בהנאה של השדה, דווקא אחרי רוב מעשה ועבודה של יצירה, ואימור, דישה ותחינה. כלומר, סתרי תורה זה עמל עצום. הרבה הרבה יותר עצום מאשר הלימוד הרגיל. ופשוט, זה לא פשוט. זה לא מה שאנשים חושבים בימינו, שסתרי תורה זה קבלה בלירה. הולך למקובל, כן. קוראים לירון ולאשתי רונית, אנחנו מתאימים, אנחנו לא מתאימים להתחתן. אבנים. שיטה לסחוט כספים מאנשים תמימים. סתרי תורה זה עמל עצום. זה העמקה עצומה. כן, חוכמת סתרי תורה תבואה רק על פי הישרה רבה. בחנות מרובות. מה זה הכנות מרובות? לפני שאדם לומד סתרי תורה, הוא צריך ללמוד גלוי תורה. לפני שהוא לומד, לא יודע, ספר הזוהר, הוא צריך ללמוד ולדעת. ספר מסילת ישרים וספר כוזרי וספר מורה נבוכים וספר איגרים וספר חובות הלבבות מספרי מהר"ל ועוד הרבה הרבה ספרים. ולהבין אותם היטב. אחרת הוא יעסוק בדברים עמוקים כאלה. יצא מבולבל לגמרי, כמו שראינו. עכשיו, השח כותב בשולחן ארוך, אסור ללמוד סתרי תורה לפני גיל 40. כמובן, זה גזרה. האריז"ל מת לפני גיל 40. הרמח"ל מת לפני גיל 40. אבל לא ראו את החורבן העצום של שבתאי צבי, שבלבלו במוח לאנשים בסתרי תורה. ובזה החריבו את כל עם ישראל. אז ובגיל, אבל יכול להיות אדם מעל גיל 40, הוא גם אומר שטויות. זה יכול להיות. אבל צריך לקבוע גבול. אדם 40, נקווה שמעל גיל 40 הוא נורמלי כבר, הוא לא נסחף על ידי הבנים. מה?
לכן, החלות מרובות. היה תמיד חכם גדול, שאל את הרב קוק, אני יכול ללכת לשיעור בסתרי תורה של הנזיר ברחוב ממול? אמר לו, לא. למה לא? מתי אדם הולך ללמוד סתרי תורה? כאשר הוא למד את כל הדברים הנגלים עד תום, ועדיין נותרו לו שאלות. אבל אני מכיר את כבודו. כבודו לא למד, לא מיצה. נלמד דברים גלויים. אנשים שואלים שאלות באמונה. 90% שאלות באמונה ששואלים אותי, התשובה היא בספר מסילת ישרים. אתמול באחד שבוע שמה, אני הנכד של הרב רחל. הרב רחל תלמיד חכם גדול מאוד. הוא סיפר לנו. הייתי רם הרבה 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 שנים בישיבת קרן ביבנה. בסוף אמרתי, אני גם רוצה ללמוד. מתי עשה לנפשי? באתי לישיבת מרכז הרם, אמרתי לרב ציודה, למדתי גמרא, למדתי מהר"ל, למדתי הרבה ספרים, אני רוצה ללמוד יותר גבוה. אמר לו, מסילת ישרים. נעלבתי, מסילת ישרים. אבל הרב ציודה אמר, ענב הרב רחל, למדתי מסילת ישרים. חזרתי, למדתי מסילת ישרים. מה עכשיו? מסילת ישרים. נעלבתי, מה זה? חזרתי, למדתי פעם שנייה. מה עכשיו? מסילת ישרים. הבנתי. הרמח"ל, הוא היה מגדולי עולם. התמין בספר מסילת ישרים את הסודות הכי עמוקים שיש. רק כתב את זה פשוט. אז קודם, צריך לדעת עד תום את מסילת ישרים. כשהספר הזה, מסילת ישרים, הגיע לגאון מווילנה, על המקום, למד אותו בעל פה 101 פעמים. ואמר, אם הרמח"ל היה עוד חי, הייתי הולך ברגל שם, לפדואה, ללמוד מפיו. הגאון מווילנה יותר גדול מהרב רחל. אבל אנחנו לא הגאון מווילנה, לא צריך 101 פעמים, מספיק 100. ולא צריך בעל פה, אפשר בספר. ולא צריך בבת אחת, אפשר לפרוס. אחד אמר, כל פעם שאני גומר מסילת ישרים, אני שם קו. ברוך השם, יש לי 40 קווים. אולי זה לא טוב, מישהו יראה בספר 40 ויחשוב זה, שאני מתגאה שלמדתי 40. אמרתי לו, הפוך. אם אתה חושב שאתה לומד 40 פעם ואתה מבין מסילת ישרים, זה גאווה. 40 פעם ואתה מבין? טוב, אז לכן, צריך הכנות מרובות. וכשהם בעינם, כמו שהם, טרם נבדו ונבררו כל הידיעות שלפני סדרי תורה, לא יצלחו להיות למזון רוחני. נעים לעם. זה יבלבל את האנשים עד תום. לכן זה כמו מחסדי חקלא, שצריך לקצור ולאמר ולדוש ולטחון וכן הלאה. לא כן. הקיבוץ, מה? אנשים ילמדו נסתר, בלי שלמדו נגלה, זה לא יהיה נעים. יעשו שטויות וחורבן וטעויות ובלבולים, כמו שקרה לשבתאי צבי. זה לא יהיה מזון נעים, זה יהיה מזון מזיק. לא כן, הקיבוץ על כללות התורה, בכל דרכי העיוניות והמעשיות שנבנה למקום ביבנה. תן לי יבנה וחכמיה. כלומר, בנו מחדש את התורה ביבנה. קיבצו כל הכוחות ועשו תכנון לקראת העתיד.
על פי עצת השם. עצת השם, זה היה נס, כן, שרבי יוחנן זכאי פגש את, לא זוכר מי, אדריאנוס, ומה אתה רוצה, תן לי יבנה וחכמיה. טוב, אז עשיתי, זה אדריאנוס וזה רבי יוחנן זכאי, לא, כל זה סדר אלוקי, ברוך השם. להקים עדות ביעקב, להשאיר את התורה, גם בגלות. צריך עכשיו תכנון היטב, קודם לא היה צריך תכנון. זה טבעי, זה טבעי, הכל טבעי, הכל זורם, הכל זורם ממשה רבינו. אבל עכשיו נצטרך להתארגן מחדש. כאילו בבית יש חשמל, אין, נותק החשמל. לכמה זמן? 10 שנים. בוא, אז נתארגן. על פי הצעת השם להקים את עדות יעקב ולהאיר אור ישראל בשיקוע שימשו הלאומי במדיני. אין לנו מדינה, ואנחנו גם נהיה מחוץ לארץ ישראל ונהיה בגלות. אז צריך לתכנן היטב עכשיו איך לומדים תורה לאור העבר וגם דברים לקראת העתיד, שזה מציאות אחרת בגלות. בעובדה הצלחנו, 2000 שנה היינו בגלות והתורה נשמרה. נקבצו שתי התעודות יחד, העיון והמעשה. עיון עמוק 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 בסתרי תורה, והמעשה פסיקת הלכה על פי ספרות פשוטות. כמובן המעשה זה כל יהיו כל תלמיד חכם, והעיון זה גיבורי כוח. הכרם נאבד והענבים נאכלו גם הם לתיאבון. הכרם נאבד זה לעשות יין, זה יחידי יחידים, והענבים נאכלו גם הם לתיאבון. זה אנחנו יהודים פשוטים, תיאבון, תאכל מסילת ישרים לתיאבון, זה מספיק בשבילך. כן, כי צריך שניהם. כדי לקיים את האומה אתה צריך יחידי יחידים העוסקים בסודות הפנימיים, ואתה צריך מזון פשוט לכולם. צריך שניהם, כן. זה עיון בגמרא, זה נקרא עיון? כן, אבל אני לא יודע, כנראה פה מתכוון לעיון הזה, הפנים פנימי. גם הם לתיאבון. ומשיב נפש, כמו שהם, כמו שהם. בלי לדעת את הסודות. אני לא יודע את הסודות. ואנחנו לומדים מה מברכים על בננה, מברכים על זה, ולא יודעים את הסודות. היו, אומר הרב קוק באיגרת, ניסיונות כושלים לכתוב ספרי הלכה עם הסודות של ההלכות. הוא כנראה הוא מתכוון לליקוטי הלכות של רבי נחמן. ובספר טור ברקת, שכחתי את השם הנפלא, עם אחד. לא, גם גמרא בהלכה, בלי לדעת את הסודות, זה משיב נפש. זה יכול לעזור בכוונה. הכוונה של קיום המצוות. יכול להיות. יכול גם לבלבל. יכול גם לבלבל את הכוונה. היה פעם, הייתי נותן שיעורים בישיבת מרכז הרב. היה בא חסיד ברסלב, בא לשיעורים. אחר כך הייתי אוכל ארוחת ערב. הייתי נותן שני שיעורים ועוד שיעור. היה אוכל ארוחת ערב. היה שנת שמיטה. הוא אומר שהוא לא אוכל מהיתר המחירה. טוב, אבל הוא ירא. אז הוא אכל. ואמרתי כלום. הוא אומר כי לפעמים הצדיק צריך לרדת לעומק הבור. זהו הצדיק, יורד לעומק הבור, כדי להעלות את הנשמות הנפולות. הסברה הזאת זה חומר נפץ.
עכשיו נעשה כל העבירות כדי לעלות נשמות נפולות. אנשים לוקחים סמים, איך אני יכול לעזור לו? הרי אני לא מבין אותם, אז אני צריך לקחת סמים. ואנשים שקועים בזנות, איך אני יכול להבין אותו? אז זאת הייתה הסברה ששבתי עצמי, שהתאסלם. אמרו התלמידים, הוא התאסלם כדי להרדת לעומק התאומה, לחדור לתוך התאומה ולפוצץ אותה מבפנים. עזוב, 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 עזוב. כלומר, הכוונות על פי נסתר יכול לעזור, יכול גם, זה חומר נפץ. עזוב, זה גם בלי כל הכוונות על פי נסתר. זה לתיאבון, משיב נפש, גופי תורה, ולכות, מאוששות. גם יריקו מעליהם יין של תורה, בעומק היגיון וחוכמת אלוקים. עומק היגיון וחוכמת אלוקים זה יחידי יחידים. ואנחנו מזון פשוט. יש סידורים, יש מחזורים. כתוב מה לכוון ותקיעת שופר. שמות, אלוקים, זה, זה. פעם שאלו גדול אחד, התאוב, בעל תקיעה, מה לכוון? תכוון ש... שתעשה תשובה. תכוון שיהיה לך פרנסה בשביל אשתך. אל תסבך יותר מדי. זה לא מדרגה שלנו. ובשבילנו, הענבים, אל תשתה יין. הענבים זה מספיק. ענבים, יין, אתה יכול להיות שיקור. מה אתה אומר? לא כן לא כן הקיבוץ על כללות התורה. לא, אז זהו, קודם הוא דיבר על חוכמת סתרי תורה, אבל הקיבוץ הזה, איזה קיבוץ? הקיבוץ של כרם ויבנה. הקיבוץ הזה הוא קיבוץ על כללות התורה. זה לא קיבוץ בשביל יחידי יחידים. זה לא כולל של מקובלים. זה קיבוץ על כללות התורה. על כללות התורה צריך גם את הענבים. כן. במקום ש. לא כן הקיבוץ. של. של כללות התורה. כן, נכון, יותר מדויק. זה בשביל כללות התורה. זה לא בשביל קיבוץ של יחידי יחידים. כל האומה. כן. של. כן. סתרי תורה זה בשביל יחיד יחידים. אומנם זה אופנה עכשיו שכולם לומדים סתרי תורה וקבלה ולירה, ויש מכונים לסתרי תורה, ולומדים שם מארץ גם, ולומדים גם חילוניים ואפילו גויים. זה טירוף. אז בספר הזה שנקרא אורות התורה, פירוש קצר מאוד מאוד בצד, זה לא פירוש, זה סיכום. למטה יש מקורות, זה משהו אחר, אבל הסיכום, את הכותרות, הסיכום, ההגדרות והמפתח חיברתי עבור עצמי כאשר למדתי את אורות התורה בראשית היותי בישיבה, משור א' ומשור ב'. זה לא מסובך. סיכום ומקורות. מקורות זה לא אני המצאתי, הם בסוף אורות התורה. ולך תדע, כתוב שם מרשה שם, ואני יודע מה מרשה שם. פתחתי את כל המקורות. אז זה חלק ראשון של הספר הזה, פירוש פשוט. סתרי תורה, דומיה היא להם דבר של אחר וכן הלאה. זה החלק הראשון של הספר. אחר כך החלק השני של הספר זה, יש גם מפתח, גם כתבתי מפתח, כשמחפשים משהו, מוצאים. חלק ב', תוספת אורות התורה, הלימוד רוחניות התורה.
זה לימוד סתרי תורה. ופה הרב קוק מזהיר מאוד מאוד שזה לא לכל אחד, זה ליחידי יחידים. אז יש פה עזרות, הקדמת המסדר, כן, זה אני. אז יש עזרות, זה ציטוטים מהרב קוק, ציטוטים מהרב ציודה, מאמר של הרב צביטאו, זה לא מאמר, זה רעיון, רעיון. ואחר כך יש חיוב העסק ברוחניות התורה. אז אתה יכול להתבלבל, אז זה חיוב, אתה חייב, אתה חייב, ודאי, של מי זה אתה. ואחר כך יש עוד לסתרי תורה ורזיה. אז יש פה הרבה מאוד הדרכות, שמצד אחד, מי שראוי ללמוד סתרי תורה, הוא חייב. ומצד שני, מי שלא ראוי, אסור לו. יש שתי קיצוניות, שהראוי לא ילמד, ושהלא ראוי כן ילמד. טוב, עד כאן היום. העיון פה זה העיון העמוק. כי אומר, העיון העמוק, נקבצו שתי התעודות, יחד, מה הם? העיון העמוק, בשביל יחידי יחידים, והמעשה, בשבילנו הפשוטים. זה במובן אחר, זה כבר שאלו את זה. זה לא מובן שאתה לומד גמרא בעיון. הוא מתכוון פה לעיון עמוק של סתרי תורה. טוב, עד כאן.